טוסטר. תפשה. תפשה. למה? תפתי דודתי. אני לא סובלת אותה. אני לא סובלת אותה. אולי תקחי אותה בבקשה להצגה אחרת. היא רוצה והיא צועקת, כועסת, שאני לא מבינה מה שהיא מדברת. את שמעת כזה דבר. היא מדברת שטויות והיא אומרת שאני טיפשה. מה את עושה? מה את עושה? היה לי מאוד קשה להגיע לריכוז הזה, אבל אני הגעתי אליו למרות האנרגיות המאוד מאוד שליליות שאני מקבלת משתי הקנדידטיות שלי, שאני לא יודעת בעצם מה אני עושה איתן ביחד במקום אחד, ולא הייתי מאמינה שאנחנו בכלל שייכות לאותה דרגה רמה חברתית מבחינת מודעות, אבל אני רגילה לעבוד, את יודעת שאני רגילה לעבוד גם עם אנשים פשוטים. זה היא אומרת שהיא עושה יוגה. את רואה? אני גם כן עושה יוגה. זה גול, זה גול, זה הצגה. ככה זה את עלה לבמה? מה יש פה בבמה? יש פה, זה גורגור נשתות. זה אין פה שום דבר. את לא מתביישת? זה ככה, מנשן מבצעון גלד, ככה משלמים כסף, וככה את עושה הצגה? תירגעי. הבנות, אני לא יכולה להיות המורה שלכם. אתן מוצלחות, אתן נהדרות. זה לא פעם ראשונה. נכון? יאללה, שימו, שימו קצוץ. יאללה, יאללה, יאללה. תרגעי. את אותנטית. איך שאת. ככה את. ולא מישהו אחר. זה את. וזה אנחנו. וזה חשוב שאנחנו אומרים מה שאנחנו רוצים. יהיה בסדר. אני כבר אספר. אני אספר מה שאני רוצה לספר. תפשה. יאללה, אני עולה. אתם איתי? יאללה. I was born in a small place in the Middle East. But my parents, they were born in Russia, and one in Poland. But you know, they suffered a lot in these places, because they were from a small minority. So they decided to go to another place and to build a new country. And they did it. Nobody to help them. No parents, no money, nothing. But they had this big dream. So they did it. Other people from the same minority all over the world came also to this place. Mivina? And together they did it. You know, but the people that were in this place before, because there were people before in this place, it was no desert. These people didn't like the idea of these people coming. So they had to fight. And the harder it was, the more heroes they were, Giborim. My mother, she spoke Russian. My father, he spoke Polish. Between them, they spoke Yiddish. And into this balagan, I was born. But I had my little problems, small problems, katan, bayot ktanot. Like, I couldn't stand the smell of the milk that they gave me. And they pushed me. Then they pushed me this shemen dagim. And I said, no. Yes, they said yes. They said, you are not important.
only history is important. History, you know. History. This history, history. So then I decided to be an artist and to tell everybody about my little problems. אני לא רואה פה אף אחד שהוא here and now. אני לא רואה פה אף אחד שהוא conscience, מודע. אני לא רואה פה אף אחד. תסלח לי בבקשה. אני יכולה לשאול אותך שאלה אינטימית. אפשר? לאן נעלם הג'וי אוף לייף שלך? אל תענה לי. זה לא מעניין אותי. התקליטים והסיפורים והדברים שאתה רגיל לספר, אני מסתכלת לחצר האחורית שלך. אל תדאג. אני בא מאהבה. וכשמישהו בא מאהבה, רבותיי, אז הכל לגמרי קליר, לגמרי היר. גם אני הייתי פעם, גם אני הייתי פעם ככה. היה לי בית, היה לי בעל, היו לי ילדים, היה לי כסף, ולא היה לי כלום. האינסייד שלי היה אאוט, והאוטסייד שלי היה אין. אפ שלי היה דאון, דאון שלי היה אפ. אני לא הייתי כאן ולא הייתי עכשיו. נורא סבלתי. כל הזמן דאגתי, כל הזמן במקום אחר. את מכירה את זה? ואז רבותיי, קרה לי משהו נפלא. ואני רוצה לספר לכם את זה. רבותיי, אני נולדתי מחדש. איך זה בדיוק קרה לי? קודם כל, אני עשיתי אסט. מי שלא יודע מה זה לא לדאוג, תכף אני אסביר. באופן כללי, זה סדנה, סדנה כזאת, קורס. אתה בא, אתה עושה קורס אינסטנט, החיים שלך משתנים. יש בזה הכל. לאט לאט. הקורס הזה, מה אני אגיד לכם? ניגב לי את האבק מהחלונות. פתח לי את התריסים. פתאום אני ראיתי אנשים, אנשים, חיות. וזה היה שם קודם, אבל אני לא ראיתי את זה. לא ראיתי כלום, שום דבר, רק דאגות. ואז השלב הבא היה, אתה שומע ילד? עשיתי אחר כך קורס שנקרא, אני בסדר, אתה בסדר. אחר כך עשיתי עוד קורס שנקרא It's okay with me. ואז הגעתי לקורס פנטסטי. קורס שנקרא What is your problem? הקורס הזה נורא הסעיר אותי,
ועשיתי אחריו קורס שנקרא אני לא אשם. אתם מתארים לכם איך שזה סידר לי את הראש, הוריד לי את רגש האשמה היום. ואז הלכתי ועשיתי, אתה שומע? קורס פוליטי שנקרא זה הכיסא שלי, אני מפה לא זז. אין לכם מושג איזה כוח זה נתן לי. ואז עשיתי קורס השלמה שנקרא אתה בישלת, אתה תאכל. עשיתי גם קורס משגע, אני לא שולחת אתכם לזה כי זה קשה, קורס הליכה על גחלים. אחרי זה אתה יכול ללכת בכל מקום. עשיתי יוגה כמובן. אני רואה עלייך, גם את עושה יוגה. את רגועה. עשיתי מדיטציה, מדיטציה טרנסידנטלית, ויוגה, יוגה, ויוגה, יוגה, יוגה, יוגה. דרך אגב, אני לא נסעתי להודו. יש הכל ברמת גן. עשיתי כמובן קורס לקבלה עצמית, לקבל את עצמי עם כל הפשלות שלי. מה יש? כזאת אני. וכמובן מפה, מי לא יודע, קבלה יהודית. כי הכל מתחיל מהקבלה היהודית. הכל. בסוף. ואז הגעתי לקורס הנפלא ביותר שעשיתי למען עצמי. באמת? שמה אני מצאתי את עצמי, וזה נקרא קורס חזרה לרחם. ובקורס הזה, בזמן, בקורס הזה, בתרגיל שאני צפתי על מי השפיר, פתאום אני קלטתי משהו נורא חשוב לגבי החיים שלי. אני קלטתי את הבעיה שלי, שזה במילה אחת, attention. שאימא שלי לא שמה לב אליי. היא הייתה יושבת ומשחקת קלפים עם החברות שלה, ואני בכיתי והיא לא באה. ואני בכיתי והיא לא באה. ואז אני עשיתי קאקי. והקאקי היה כל כך מסריח, שזה הפריע לה את הגוד טיים עם החברות שלה, ואז היא באה. ופתאום אני קלטתי את הכוח של הקאקי שלי. קלטתי שאני יכולה לשנות את החיים שלי עם הקאקי שלי. וקלטתי שאני יכולה לשנות את החיים שלכם עם הקאקי שלי. קלטתי שהקאקי זה משהו יוניברסלי. לכולם יש את זה. כולם, אולי לאחל את זה באמת. סליחה. שהקאקי זה הביטוי העצמי הראשון שלנו, זה היצירה העצמית שלנו הראשונה, לא? ואני הבנתי שהקאקי זה הכל. הקאקי זה אני. והקאקי זה אתם. וכשתפסתי את זה, בא לי שחרור עצום. התפנה אצלי מקום, ובאה עליי השראה באמת גדולה, אינספירציה. ואני כתבתי ספר, ויצרתי, בהשראה הזאת אני יצרתי את הסדנה שלי בשבילכם. שזה, בשביל זה אתם כמובן כולכם פה איתי היום. ושזה נקרא מי אנד מיין. רבותיי, אני רוצה שאתם תצאו מפה
אחרת ממה שנכנסתם. משהו שיקרה, לפרוץ דרך. בואו, נעשה את הסדנה הזאת, תרגיל מספר אחד, לא צריך להתאמץ שום דבר. מי שרוצה יכול לעצום את העיניים, לא חובה. ו... תקבצו בבקשה את פי הטבעת. לקבץ, לשחרר. לקבץ, לשחרר. לקבץ, נו! נו, למה אתה לא מקבץ? תקבץ. רבותיי, נעשה ונשמע. לקבץ, לשחרר. ג'וש, לקבץ, לשחרר. האישה שלך לא יודעת אם אתה מקבץ או לא מקבץ. אתה יכול לקבץ. למה אתה לא מקבץ? נו. יופי. נפתחו לך הפנים. אתה מקבץ למטה ונפתח לך הראש. רבותיי, את התרגיל הזה אפשר לעשות בכל מקום. אפשר לעשות אותו בתור לאוטובוס. מה יש? מי יודע? אפשר לעשות את זה בוויכוח עם אשתך או עם בעלך. אתם רבים, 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 אבל אתה מקבץ. קחו את זה לחיים שלכם. קחו את זה. לא הכל צריך להבין פה. לעבוד, לעבוד, לעבוד. אתם יודעים, רבותיי, כל מה שאני אומרת זה פחות חשוב מהמעשה. אתם יודעים, רבותיי, שנשמה, כשהיא יוצאת מהמחזור של החיים, ו-no one is taking care of it, אז היא נפלטת ונקלטת בירח. כן? בירח יש מחסן של כל הנשמות של no one was taking care of them. אמא שלי נמצאת במחסן של הירח. כשאמא שלי מתה, היה לי קרייסיס גדול. שיחי היה לי קרייסיס עוד יותר גדול. דרך, למה הפסקת? היית נהדרת, תמשיכי. נו? גם לשחרר, אדוני, לא רק... דרך אגב, רבותיי, איזה מזל אתם. כל כך אופייני. יש פה תחושה של אריה חזק מאוד. הנה הוא. אתה אריה, נכון? נכון שאתה אריה? אני קולטת את זה. אתה יודע שאתה אריה או שאתה לא יודע? אתה קצת מבולבל עם זה. יש לו בעיה. הוא נולד על הזנב של נפטון, ויש לו לחץ חזק מאקווריוס. בגלל זה הוא מבולבל והוא לא יודע איזה מזל הוא. אבל הוא אריה, אפילו אם חשבת משהו אחר. קורה לי שאנשים טועים ולא יודעים את המזל שלהם. תראה לי בבקשה את כף היד שלך. מעניין נורא. כף היד, אני קוראת פנטסטי בכף היד. אפשר לראות את היד שלך, אדוני? אתה יודע שאתה מדיום? אתה מדיום, אתה צריך לעשות משהו לעצמך. מה? לארג'? היא אומרת שהוא לארג'. את נהדרת, אני לא מעיזה לפתוח לך את הקלפים. אדיר, אדיר. את יודעת, אני רוצה להגיד לך משהו עליו. אני מקווץ כל... מה? בטח שאתה מקווץ, שזה ניגשתי אליך. אני רוצה להגיד לך, לאשתו משהו עליו. אל תתייאשי, זה סיפור אמא. ואני רוצה להגיד לך משהו. אמא זה אמא. תראה לי רגע את אבא שלך. פנטסטי, זה הכל מונח פה בצורה כל כך ברורה. למה צריך לרוץ רחוק? אמא זה אמא ואבא זה אבא. אתה מקווץ? תמשיך, תעבוד ותקווץ. תסלח לי שם אתה, מה אתה כל כך לחוץ? מה אתה עוד חושב שעוד יקרה? אתה כבר בלבלוב שלך. רבותיי, אני לא יודעת אם שמתם לב. אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל החיים כבר התחילו.
בסוף. בסוף יהיה לי טוב. אמא שלי תחזור מהמחסן של הירח. הספייס של הבעל שלי יגדל. ארנר ורהרט. איזה מיליונר. אני באה מאהבה. אני באה מרומן. אני באה מרומניה. תסלחו לי רבותיי, אולי יש פה למישהו ווליום. היה לי הרבה כסף. והוא רצה לחתן עם אישה יפה. והיה לי אישה יפה. אחר כך הוא שקט. אישה שלו. היא רצה לנסוע לפריז. ווסלחת הזוי. לפריז. תפשע. אינו וזיקית. אפייד. היא רצה לנסוע לפריז. והוא נסע לאמריקה. שהוא היה גופיזולוג. זה מה שמטפל. את לא מבינה, גברת? אחר כך היא. הוא. נא, תוסטה. היא. בת שלו. אתה לא מבין, בת שלו. היא נסע גם כן לפריש. שהיה לי בעל. שקט, גברת! היה לבעל, שהוא היה בבית סוהר. שהוא עשה מעשים מגוננים. אחר כך אימא שלה. אימא שהיא. אימא בא, והיה לה הרבה כסף ולומים. שהיא יודעת. והוא עם אישה באמריקה מזדנזיה. והיא אמרה שגם היא רוצה לזדנזיה. וככה... נו, וזה לך, זה יפה. פוסי, מה יש? תפש. תשמע, שיהיה לך קצת שכל, תשמע. גם אתה ככה עושה. והיא אמרה שגם היא רוצה לזדזיה. ואחר כך, וככה זה היה. פוס ביסטה. וככה זה היה. הוא היה מזדזיה שם, והיא היה מזדזת פה. ובת שלו בפריז גם כן היה מזדזת. ואחר כך הם עשו אורגניזציות. לא. זה את מבינה, גברת? זה היא מבינה. דוס פשטייצי. ועכשיו, מתי שהוא בא פה לארץ, תשמע! מתי שהוא בא פה לארץ, הוא אמר, שהוא, עם אישה שלו, לא רוצה לזדזיה. נו, זה טוב? זה טוב, אדוני. את לא מבינה, גברת? את שום דבר לא מבינה? שולשלת, את מבינה? זה כמו בשולשלת. זה, תשמי. תשמי. זה גברת לקסיס. יו? איזה אישה. תמיד שטנדק עוצה שמינקה. באש
היא לא נשרפת, ובמים היא לא טובעת. וגברת קרישטל, היא טובה. נבח, היא כל כך טובה. הכל היא מבנה. פה היא דואגת, או, ופה היא צחקת, ככה. אתה שומע? כל הזמן היא רצה תינוק. תינוק, תינוק, תינוק. תינוק, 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 שבר לי ראש מתינוק. ועכשיו, שיש לי תינוק, היא רוצה סוס. ככה זה היה לפני שבוע. ודקסטר, דקסטר. את יודעת מי זה דקסטר? דקס, דקס, זה, תפשע, זה בעל של אלקסיס. איפה יש צרות, הוא קובץ. איזה גבר, המחיה. ככה זה היה לפני שבוע, ועכשיו נותנים מה שיהיה. זה הכל כסף וזזונים. דוסי דגנצה מייסר. מדיינסטי ומדלס ומממשלה. ומבנונו, ומשכן שלי גרץ גם. הוא היה לי הרבה כסף. והוא... עכשיו נותנים מה שיהיה. אני לא אומרת שום דבר. אני רק אומרת... מה? מה קורה כאן? זה אנחנו. זה הפנים שלנו. אני לא אומרת שזה טוב או זה רע, כן? כי מי אני? אבל אני אומרת רק... לא? כל אחד מבין על מה אני מדברת, לא? כי זה נוגע לכל אחד מאיתנו. תראו, אני לא אומרת שהכל שחור. יש, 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 יש. יש, יש. אבל אין, אין, אין. אין. מה שקורה פה זה, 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 זה. תראו, אני לא נגד. אני בעד. הבעל שלי מנגן על אקורדיון. אני שרה בציבור. אנחנו פטריוטים. אבל אנחנו אומרים רק דבר אחד. אנחנו אומרים. דחילק. רבותיי, דחילק. לא? היה פעם מישהו שקם ואמר את זה בזמנו, אני חושבת שזה היה אחד העם. כן, זה היה אחד העם. והוא אמר ככה, הוא אמר, רבותיי, עד מתי? ואני גם כן אומרת את זה אפילו. אני אומרת, אי הדרך. אי הדרך. הדרך הזאת, הדרך, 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 הדרך.
הדרך הזאת, זה אנחנו, לא? זה אנחנו, זה הדרך, זה, על זה אנחנו גדלנו, וזה אנחנו, ומה שקורה פה עכשיו זה... אני לא אומרת שאני יודעת מה להגיד. אבל שיקום מישהו ויגיד מה להגיד. כי אין. יש... בעיה. לא? אני נורא מודאגת, אל תפחד. אני נורא, נורא, נורא מודאגת. אולי יש פה מישהו שיודע מה זה, שיש כזה פצע קטן על הלשון, וזה לא כואב, וזה לא שורף, אבל זה קצת צורב. וזה עובר, אבל זה יכול לחזור. אין לי את זה. אבל אני מתעניינת שאולי יהיה לי, שאני לא בן אדם כל כך ב-100% בריא. אני, למשל, אני, שאני קמה, תכף שחור לי בעיניים. אז אני רוצה לעשות התעמלות, אבל אני לא עושה התעמלות שלי כואב מאוד בגב, שאני ראומטית. אז קודם כל אני קמה לאט-לאט מהמיטה, אבל לאט-לאט. לאט-לאט. לפני הצהריים אני יוצאת קצת לסנטר של הרופאים. ששם זה הכל כבר מאורגן ביחד. אורתופדיה, כירורגיה, גינקולוגיה, אורולוגיה, שאני לא יכולה לרוץ מרופא לרופא. שבדרך אני נופלת, מתחממת, מתקררת, שאני לא בן אדם כל כך ב-100% בריא. אתמול אני נכנסתי עם רצפט לתוך הבית מרקחת. נתתי לרוקח, והוא עשה כזה פרצוף, שאני אמרתי לו, תסלח לי, אני רוצה לדעת מה שאני בולעת. לקחתי את המרשם, וחזרתי בחזרה לסנטר, לשאול את הרופא שיגיד לי בפנים מה הוא חושב שהוא עושה. ואז אני לקחתי טקסי, נכנסתי פנימה, והנהג, הוא פתח את המזגן. אמרתי לו, תסלח לי, אני לא בן אדם כל כך ב-100% בריא. תסגור בבקשה את המזגן. אז הוא סגר את המזגן ופתח את החלון. איזה רוח נכנסה לתוך האוטו. אוטוטו הייתי מקבלת רגישות בסינוס, שאני לא בן אדם כל כך ב-100% בריא. אמרתי לו, תסגור בבקשה את החלון. אז הוא סגר את החלון והוא הדליק סיגריה. אמרתי לו, תעצור בבקשה את המכונית. אז הוא עצר את המכונית, פתח את הדלת ואני נפלתי החוצה. תכף דרשתי רנטגן, אבל זה לא כל כך פשוט, שאני לא בן אדם כל כך ב-100% בריא, לי יש רגישות נגד הקרינה, ולי יש רגישות לבדיקות נגד הרגישות. אז קודם כל אני ביקשתי, קודם כל אני לקחתי לי ווליום. זה נותן לי דרך אגב אפילו רופא משפחה. לי דרך אגב, לי אין משפחה. המחלות שלי, זה המשפחה שלי. אז הווליום קצת הפיל אותי כזה, עשה לי דיפרסיה, מצב רוח, אז אני לקחתי אפר. ואחר כך לקחתי דאונר. אז ככה סידרתי לי את הראש, כמו שאומרים המסטולים. ואני באתי לרופא, ואני אמרתי לו, דוקטור, תגיד לי בפנים. מה יש לי וכמה זמן נשאר לי? אתם יודעים מה שהוא אמר לי? הוא אמר לי, גברת, את בריאה כמו סוס. תלכי לפסיכולוג. אמרתי לו, עד כאן, אדוני. אני לא בן אדם כל כך ב-100% בריא, אבל זה אני עוד לא. משוגעת. המחלות האלה זה לא של אמא שלי, וזה לא של אבא שלי, כמו שהפסיכולוגים מחפשים. זה שלי. ועל זה אני גם לא כל כך מהר מוותרת. יותר קל לי להחליף את הרופא, מאשר להחליף את המחלות שלי.
הנה זה בא. זה לא כואב, זה לא שורף, אבל זה קצת צורב. אני הולכת לספציאליסט, שאני לא בן אדם כל כך ב-100% בריא. לא! מה קרה לכם? לא נוח לכם? לא נוח לכם, מה? אתה מפחד שאני אתקרב אליך ואני אגע בך? אין לך מה לפחד. אני תמיד מסבירה לאנשים שאין להם מה לפחד, הם לא יתעוררו ככה מחר בבוקר. זה לוקח שבועיים מאז שאני נוגעת. אני מתחתנת בשבוע הבא, באמת, עם עיתונאי, בחור מקסים. הוא בא לראיין אותנו במקום איפה שאני עובדת. אני עובדת בבית אבות. לוקחים לשם אנשים כמוני, כי הסקנים, כשהם רואים אותנו, אז הם מתעודדים. אז הבחור הזה בא לראיין אותנו, ואני הייתי המלווה שלו כל היום. והיה נחמד, ככה דיברנו בינינו וצחקנו, השתוללנו. אז בסוף היום הוא בא אליי והוא אומר לי, תגידי, מה דעתך שנלך לשתות משהו ואחר כך שנלך לרקוד? אמרתי לו, לא נראה לי. אז הוא אומר לי, למה לא? אז אמרתי לו, זה נראה לך גוף בשביל דיסקו? אז הוא אומר לי, למה לא? אז לא היה לי מה לענות לו, והלכתי איתו. באנו לדיסקוטק, היו שם המון אנשים, אבל מה, איך שאנחנו נכנסנו, כל המקום התפנה. הרגשתי כמו משה שמכה בים סוף. והשתוללנו, רקדנו, היה על הכיפק. הכל, את כל הריקודים, טוויסט ורוקנרול, הכל רקדנו. אחרי זה, כמה פעמים הוא התקשר אליי הביתה. יום אחד הוא מתקשר אליי, והוא אומר לי, תגידי, מה דעתך שנעשה פיקניק, ייקח לנו אוכל, ואחר כך נלך לשחות. אמרתי לו, לא בא בחשבון. אז הוא אומר לי, למה? אז אמרתי לו, תראה, מילא לרקוד. So, I'm giving him today. עונה, איך צריך להתנהג בכל מיני סיטואציות מביכות? אנחנו דור כל כך מתירני, הכל מותר לנו והכל אפשר, ואנחנו כבר לא סומכים על עצמנו, ואנחנו פונים לכל מיני מומחים. שהם יגידו לנו מה לעשות. אני דרך אגב סקסולוגית. ואני עונה על כל מיני שאלות של מאזינים שלא יכולים לבד להחליט מה לעשות. למשל, אין לי מספיק אורגסמות. לשכינה שלי יש יותר אורגסמות. או בעלי מחפש תוץ בחוץ. היה לי פעם מכתב של איש שכתב לי, אשתי מעדיפה על פניי מטאטא. הוא לא מבין לבד שיש לו מכשפה בבית. רבותיי, אני רוצה קודם כל לפנות באופן כללי לכולנו ולומר שהאושר מתחבא מעבר לפינה. אולי אפילו בעבר הפינה. בנות יקרות, אישה והאורגסמות שלה. תפסיקי להסתכל לאורגסמות של השכינה שלך.
יותר טוב אורגזמה אחת קטנה ואמיתית מ10 אורגזמות גדולות ומזוינפות. טוב, עכשיו בואו נקרא את המכתבים שיש לנו פה היום, נראה מה. טוב. בעלי ואני צפינו יחד בתוכנית טלוויזיה כשלפתע נפלטה למנחה הערה שמקלחת אפשר גם לעשות ביחד ושאם עושים את זאת בשניים יוצא מזה יותר מאשר סתם סיבון. אני ובעלי מעולם לא עשינו זאת. למען האמת זה אפילו לא עלה על דעתנו. האם לדעתך עלינו לנסות סיבון בשניים? נו טוב, היה יותר קל כבר לנסות מה שלשלוח את כל המכתף הזה, לא? טוב, זה העבודה שלי. אז בבקשה. גברתי היקרה, אני לא אסבן אותך סביב סביב. זה לא בשבילך. אם יותר קל לך לרוץ לדואר וללקק בול. הסבון זה לא בשבילך הסגנון. בשבילך יותר מתאים אולי איזה אוסף בולים נחמד. אני יש לי שני בולים יפים מאוד מניו זילנד. אני מוכנה לעשות איתך החלפות. ועכשיו בואו נראה את המכתב השני. נו. אני ובעלי חיים באושר רב כל החיים, ברוך השם. לפני זמן מה הביא הביתה בעלי לפתע חתולה. אחר כך הוא הביא צף. אחר כך הוא הביא ארנף. חשבתי שבעלי הוא סתם חובב חיות, עד שלפני שבוע תפסתי אותו במיטה עם... עז. זה כבר מגעיל אותי גם כן, אני לא מתרגלת. מה אני יכולה לעשות? זה העבודה שלי. גברתי היקרה, הטבע הנפלא ברא אדם בשביל אדם, ואיש בשביל אישה, וחי בשביל חיה. אם את חושבת שאני אמחא כפיים ואקשקש בזנב בשביל השטויות שהבעל שלך עושה, אז את טועה! אבל אם אין ברירה, והבעל שלה, אם תסלחו לי מאוד, רבותיי, מסיין עיזים. אז קודם כל, קודם כל, קונדום. ותשימי לו את זה בבקשה לבד. אל תשמחי לו על הטובות שלו ולא של העס הזאת. עכשיו אולי בכל זאת, רבותיי, נהיה קצת יותר ליברליים. זה היום יותר מקובל ללכת עם הכל מה שקורה. גברתי היקרה, אני מציעה לך לנסות דבר כזה. כשהבעל שלך בא הביתה, לקבל את פניו עם איזה פרווה נחמדה. אולי אפילו לקרוא לו בקריאות מ-מ-מ-מ. או מיהו, מיהו, מה שמדליק אותו. על זה אני כבר לא יודעת באמת. אם גם זה לא עוזר, תלכי בבקשה את והבעל שלך לייעוץ אצל וטרינר. אני סקסולוגית וזה לא התחום שלי. ועכשיו רבותיי,
אני רוצה להגיע למסר העיקרי שלי אליכם היום. כולנו סובלים מטיוטורי מוח שלא נותן לנו מנוח. איך נכון להתנהג? עם מי ללכת? כמה לתת לו? מאיזה כיוון? ופונים לשם כך לכל מיני מומחים שהם פסיכולוגים ופילוסופים שהם יגידו משהו. מה לעשות? אני רוצה להציע לתקוף את הבעיות מנקודה אחרת לגמרי. ליצור קשר עם הדקדקן. הדקדקן הוא המפרס המוביל את הספינה שלנו קדימה. תסלחי לי מאוד, הגבר הזה שעומד פה מולך עם ההליקופטר שלו. איך הוא מחליט אחרי מי ללכת ומתי? עם הראש שלו? שטויות במיץ עגבניות. התורן שלו ניסה גבוה ומשקיף אל האופק ואל המטרה. את זה אנחנו צריכים ללמוד מהם. לא רק התורן שלו, יש לנו את המפרס שלנו. ואם אנחנו נפתח אותו ונחבט אותו ונפרוס אותו, אז הוא תגדל ויתפתח. חסל סדר ניוון. מה שהיה קטן, גדול יהיה. ונגיע לעצמאות. אני לא אומרת שום דבר. אני רק אומרת, טוב שאכלנו כבד עוף.